אז מהבית מסוים, תדמיין שאתה בלעדיה. זאת אומרת, כן, אם אני בלעדיה, אני יכול לדבר עם מישהי אחרת. נכון. אז, יפה, אבל זה עכשיו חוזר עוד פעם לעניין. קודם כל בוא נלך על הבסיס. הבסיס אומר, תדמיין שאתה בלעדיה ויש לך חסרונות, ואז אתה תראה את היתרונות שלה. בסדר? אז אתה אומר, כן, אבל אני יכול לדמיין את עצמי שאני בלעדיה, מצא מישהי אחרת שיש לה יותר יתרונות. נכון, אבל מה האמת? שאם אתה, זה בדיוק כמו עם הרכב, קודם. אם אתה תדמיין שיש לך את כל היתרונות, אתה תראה, לא, לא, אני כבר רוצה טעים בחסרונות. אתה מכיר בחסרונות. אתה הבנת מה אמרתי? אני עוד לא מצליח לקשר. אני אסביר לך. קודם כל יש את הבסיס. הבסיס אומר ככה, אם אתה נגיד רוצה ליהנות ממשהו שיש לך, פשוט תדמיין שאין לך אותו. ואז אתה תחוש את החיסרון, ואז תהנה מזה שיש לך אותו. עד כאן זה הגיוני? עכשיו, אתה אומר כן, אבל אני יכול לדמיין שאין לי אותו, ושיש לי משהו אחר יותר טוב ממנו. תשובה. אם אתה תדמיין שיש לך משהו יותר טוב ממנו, לא בטוח שתרצה אותו. מה שאתה יכול לעשות זה לדמיין שיש לך משהו יותר טוב ממנו, אבל שיש לך את היותר טוב הזה באופן שלם, באופן מושלם, שיש לך רק את היותר טוב ממנו. מה זאת אומרת? אני אסביר לך. נגיד שאתה נמצא עם רכב מסוים. לא, בוא נגיד לך על הזוגיות, עוד פעם. נגיד נמצא עם הזוגיות, זוגיות מסוימת, אתה אומר, אני לא מתרגש מזה. עכשיו יש, אני לא מתרגש כי טוב לי, שאני לא מתרגש כי אני רוצה יותר טוב. עכשיו, אם אתה לא מתרגש כי טוב לך, את פעם לא מרגשת, יוקי, תדמיין שאין לך, ואז תראה שאתה רוצה את זה שיש לך. עכשיו, אם אתה אומר, לא, אני אבל מדמיין, נגיד שבן אומר, אני מדמיין שיש לי משהו אחר יותר טוב ממנו, נגיד. מה שאתה צריך לעשות זה לשאול את עצמך, במה הדבר האחר יותר טוב מהדבר הזה? בזה שהדבר האחר הוא הרבה יותר שמח, הרבה יותר מגניב, הרבה יותר מרגש. אוקיי, עכשיו תדמיין שיש לך את הדבר האחר, אבל רק אותו. יש לך זוגיות עם מישהי שהיא רק שמחה, רק מרגשת, רק כיפית, רק פה, רק שם. ואז אתה תראה שאתה מטמז החסרונות שיש לך ממה שיש לך כרגע, התחילו לראות לך כיתרונות. אני אסביר את זה עוד פעם, כי זה אפילו עוד יותר מתוחכם. תסתכלו, יש פה שני חלקים. חלק אחד אומר, אם יש משהו שאתה... תראה, בדרך אגב זה די פשוט, נגיד שאתה בזוגיות, ויש לך, אתה גם, ואז יש לך חסרונות בבת זוג, אתה רוצה מישהי אחרת. יש לך גם יתרונות בבת זוג שאתה לא נהנה. אתה אומר, מהיתרונות אני כבר לא נהנה, מהחסרונות אני לא רוצה, נגיד. אז פה עושים את זה על דמיון לשני הצדדים. כדי ליהנות מהיתרונות, פשוט תדמיין שאין לך אותם, ואז אתה תרצה את היתרונות. כדי לרצות את החסרונות, תדמיין שיש לך רק את ההפך שלהם, ואז אתה גם תרצה אותם. נסביר אותם? אתה הבנת? לא, הכל פשוט. מה הבנת? ההסבר פשוט. מה הבנת? נסביר עוד פעם. אם יש לך משהו שאתה הגעת למצב שהתרגלת אליו, ועכשיו אתה כבר לא רוצה את הדברים הטובים שלו, אתה רק לא רוצה את הדברים הרעים שלו. הדברים הטובים כבר שכחת, עכשיו אתה רואה רק את החסרונות, ולא רואה את היתרונות. מה הדרך? הדרך היא כזאת. בשביל לראות את היתרון, בשביל להתרגש עוד פעם היתרונות, לדמיין שאין לך אותם, ואז אתה תראה שאתה רוצה אותם. בשביל לרצות את החסרונות, תדמיין שיש לך את ההפך של החסרונות, רק את ההפך, תבדוק מה רע לי פה, שככה וככה. עכשיו תדמיין שיש לך רק את ההפך, ואז אתה תראה שאתה מתחיל לרצות את מה שיש לך כרגע. זה מורכב, הבנת? בשביל לרצות חיסרון, אתה צריך לדמיין שיש לך את ההפך באופן מוחלט, ואז אתה תראה שאתה רוצה את החיסרון. בשביל לרצות יתרון, צריך לדמיין שיש לך את ההפך, שזה חיסרון, ואז תראה שאתה רוצה את היתרון. לא יודע, זה כאילו... פשוט לראות דברים רעים, אתה אומר, נגיד, נניח שדמיינתי מישהי יותר מגניבה, יותר שמחה, יותר זה... לא, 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 יותר רק, זה לא עובד, רק, ויותר סליחה, זה לא עובד. רק שמחה, רק מגניבה ורק מרגשת. נכון. אז אתה אומר, כן, אני מדבר שיש לי רק מגניבה, רק שמחה ומרגשת, ואני לא רואה בזה שום חיסרון, נכון? תשובה. למה אתה רוצה מישהי שהיא רק מגניבה, רק שמחה, רק מרגשת? כי אתה רוצה להרגיש? אתה, תלך עוד פעם למהות. נתתי לך את התשובה קודם. למה אני רוצה מישהי שהיא רק שמחה? כדי שאני תמיד אהיה שמח שאני איתה. אוקיי, תדמיין שכשהיית תמיד שמח, מתישהו זה מתחיל לשעמם אותך. אתה אומר, מצאת עצמו, מה, אי אפשר לריב, אי אפשר פה, אי אפשר שם, מה כל הזמן שמחה? קצת דיכאון, קצת תקטרי, תגידי משהו רע לך. היא אומרת לך, לא, אני רק שמחה.
אומר, אין, אין, צריך להחליף אותך, צריך מישהו שהיא תהיה גם שמחה וגם עצובה. אין, יש לך עכשיו מישהו שהיא גם שמחה וגם עצובה. אז אתה אומר, לא, אבל אני רוצה מינון אחר. נכון, עכשיו אז המוח אומר, אין בעיה, אני רוצה גם את החסרונות האלה. אני רוצה גם את היתרונות, אבל אני רוצה את זה במינונים אחרים. נכון? המוח אגיד, אין בעיה, המוח אגיד, אין בעיה, אין בעיה, אני רוצה, נכון שאני רוצה גם את החסרונות, אבל במינון אחר. אין בעיה. תדמיין שיש לך את המינון בדיוק שאתה רוצה. אתה גם לא תרצה אותו, תגיד, לא, אני לא רוצה, כאילו, אם, אוקיי, מה המינון שאתה רוצה? אתה אומר, אני רוצה מינון 30% שהיא שמחה, 70, נגיד, 30% שהיא בדיכאון, 70% שמחה. אם אתה תקבל בדיוק את מה שאתה רוצה, גם זה לא שם, גם זה שם אותך, אתה תגיד לו, אני רוצה שיהיה מינון שאני לא רוצה. אז הנה יש לך עכשיו מינון שאתה לא רוצה. ככה זה עובד. כי בן אדם אומר, אין בעיה, אני מוכן להכיר בכך. בן אדם אומר, אני מוכן להכיר בכך שהרע הוא גם טוב, מוכן להכיר בכך, אבל אני רוצה מינון אחר. למה דווקא המינון הזה? רוצה בכמויות אחרות. אז מה התשובה? התשובה היא שאם אין לך בדיוק את מה שאתה רוצה, אז זה גם כן כבר לא רע. ואז כאילו זה כבר לא יהיה לך יותר רע בחיים, אז גם לא לך טוב, אז יש לך רע, ואז יהיה לך רע מזה שאין לך רע. בסופו של דבר אתה בעצם רוצה שיהיה לך משהו במינון שונה ממה שאתה רוצה. מה שאני אומר לכם עכשיו, אני לא המצאתי את זה, אני קראתי את זה בספר, הצלחה, אהבה וחיים טובים. שם זה כתוב. איפה? בספר הצלחה, אהבה וחיים טובים. שרבי נחמן כתב? כן. חפש הצלחה וחיים טובים, יש שם פרק שמסביר את הנושא הספציפי הזה. שאם בן אדם יהיה את המינון, כאילו שהבן אדם אומר, אין בעיה, אני מוכן שיהיה לי רע, אבל במינון אחר. אבל אם יהיה בדיוק, אבל אם זה יהיה רק בשליטה, תגיד לו, אני רוצה שזה יהיה לא בשליטתי. בקיצור, מה שלא ילך את העתיד. תשאיר את ההפך. כן, אבל זה גם הכוח. אתה עדיף שאתה שאלה שאלה. למה נפקת? הרווחת. לא, הרווחת. כן, הרווחת. לא, אבל איפה שאתה, זה בסדר. בדיוק. זה בול. גם אם זה גרוע, אין משהו יותר. ואם אתה מתלונן, זה גם בסדר. יפה, ואם אתה רוצה, אתה אומר, לא, אני לא מקובל על המשחק הזה. יש דרך אחת. יש דרך אחת. אתה צריך להיעלם. אז אתה אומר, לא, אני לא מוכן להיעלם. אתה לא מוכן להיעלם, סימן שאתה אוהב את המשחק. ואם אתה אומר, כן, אני מוכן להיעלם, יפה. עכשיו, קח כל מחשבה, אני בטוח שזה נכון, אני בטוח שזה נכון, אני בטוח שזה נכון, עד כדי כך שבסופו של דבר אתה לא יודע כלום, ואז נגמר המשחק, אז אתה קיים בלי שום חיסרון. או לא קיים, או מה שתרצה. איפה הקבלה נכנסת פה בתוך כל הסיפור? איפה שאתה? קבלה? פה לא נכנסת קבלה, פה נכנסת נתינה. כשאת משלמת, מקבלת קבלה. קבלה של המציאות שלך, קבלה. בן אדם שלומד קבלה, מתלמד לרצות לקבל. לא לומד קבלה. המילה קבלה, באמת אתה לקבל את המציאות שלך, פשוט לקבל את המציאות שלך. מבין שכל מה שקורה, הנה, אחרי כל זה, אז אנחנו מבינים שממה שלא יהיה, אנחנו לא נהיה מרוצים בסופו של דבר. גם אם נשיג את זה, נגיע תמיד לנקודה שאנחנו לא נהיה מרוצים, אני מחפש את הדבר הבא. את ההפך. לא, זאת הטכניקה להבין את זה, אבל אני אומרת, בסופו של דבר. אני אומרת, אתה לא תרצה את הדבר הבא, אתה תרצה את ההפך. ולכן אם אתה יודע שאתה תמיד תרצה את ההפך, אז אתה לא מרוצה מה שיש לך עכשיו. אתה מבין שזה לא מה שאתה רוצה. אחרי שקיבלת את ההפך. ולכן, אז מה השאלה? אז מה את מנסה להבין? מה אני מנסה? כלום? לא, לא, לא. ככל שאת מבינה את זה יותר, ככה החיים הופכים להיות יותר קלים. כן. אלא מה, אלא מה, שאם אתה תעשה רק את זה, אז גם כן לא יהיה משחק. כי אם אתה כל הזמן תראה שתמיד יש את ההפך, ואתה תמיד רוצה את ההפך, אתה כבר תמיד תרצה את מה שיש לך, וגם אז לא יהיה משחק. לכן זה יותר טוב, לא לחשוב על זה יותר מדי. אבל אם אתה נמצא במקום שאתה מקבל את החוסר איזון שאתה נמצא בו, אתה מבין שזה... זה בתפיסת עולם שלי, כמו שאני מבינה את זה, ככה אני קוראת לזה. אני אומרת, הסוד מבחינתי, להיות מרוצה ממה שיש לך, זה לקבל את הדברים כמו שהם. ואיך אפשר לקבל אותם כמו שהם? אבל יש תורת היתרונות שיש בהם. איך אתה רואה את היתרונות? את היתרונות. אתה רואה גם את החסרונות. לא, אבל איך אתה יכול לראות את היתרונות? על ידי שאתה מדמיין את ההפך, ואז אתה רואה את החסרונות של ההפך, אז אתה רוצה את מה שיש לך. סבבה, ולכל זה, לכל המשוואה הזאת, אנחנו נעשה... כאילו, אני שאתם אתם מסכימים איתי. שאני יכולה לדעת את זה, כאילו, שלקחת את כל המשוואה הזאת, את כל המשוואה, את כל מה שאמרנו, ולעשות שווה קבלה של המציאות שלך. ما
מה הבא בלהגדיר דברים? בוא נגיד, כן, נכון, שווה לקבל את המציאות שלך. אלא מה, שאם רק תקבל את המציאות שלך, גם בתוך המציאות שלך יש מאבק, תמיד יש מאבק. כאילו, תמיד תרצה משהו שהוא מקדם אותך. הכי טוב לא להגדיר. אם את אומרת לקבל את המציאות, את בעצם אומרת שלא לקבל את המציאות זה לא טוב. גם לא לקבל את המציאות זה טוב. הכי טוב לא להגדיר, לא להסתבך, תגידי לקבל, אני יודע לך, מה אם לא לקבל? אל תגדיר. לקבל ולא לקבל? אז מי? תקבלי את זה, תקבלי את זה, תקבלי את זה שאת לא מקבלת, ואל תקבלי את זה שאת מקבלת. אוקיי, כן. אל תקבלי את זה שאת רוצה רק לקבל את המציאות, ותקבלי את זה שאת לא מקבלת. יפה, סדר, אז את גם מקבלת גם פה. טוב, כן. לא יודע אם זה אפשרי, אבל מבחינה, נגיד, רעיונית, תיאורטית, נגיד, בן אדם, כאילו, לא ינסה, נגיד, לעשות מהלכים, נפשים כאלו ואחרים, צריכים, כשאנחנו לא דיברנו, מה יקרה? אין בן אדם שלא מנסה. אתה תמיד מנסה להרגיש יותר טוב באמצעות משהו, או באמצעות שינוי חשיבה, או באמצעות שינוי מציאות. כל פעם שקם הבוקר, מנסה לשנות את המציאות שלו, להרגיש יותר טוב, באמצעות שהוא חושב שהוא יקנה משהו חדש, או באמצעות שהוא משנה את החשיבה. אתה בכל מקרה מתאמץ. רגע, אז מה דיברנו? איזה מהלך תנקוט? בכל מקרה תעשה מהלך? מה? בכל מקרה מחויב שתעשה מהלך? לא, לא מחויב שתעשה, אתה עושה מהלך. אתה בכל מקרה כל הזמן בניסיונות לשפר את המציאות שלך. עכשיו בשנה, איפה אתה, מה אתה מתאמץ? בלנסות לשנות את המחשבה או לנסות לשנות את המציאות הפיזית? לשמר? לשנות. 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 מה עם מצב לזרום המציאות? תזרום. מה זה אומר לזרום? פרקטית, מה זה אומר? אתה רעייף. מה זה אומר לזרום המציאות? לאכול או לא? לא, אני שואל. אין לזה משמעות, מה זה לזרום? אתה יכול להגיד, אני זורם מזה שאני רעייף, אני לא אוכל. אתה יכול להגיד, לא, אני זורם מזה שאני רוצה לאכול ואני אוכל. אז איך נדע מה זה לזרום? לזרום ולאכול, לזרום עם הרצון לאכול או לזרום עם הרצון? לזרום. לזרום מציאות שאתה רעב. אתה בכל מקרה זורם מציאות. מה זה זורם? אתה יכול לא לזרום, אתה יכול להגיד לו, אני עוצר, לא מתקדם. מה זה לזרום מציאות? אתה יכול לא לזרום מציאות. יש מציאות והיא נוסעת. תגיד, בוא נזרום עם הרכבת. אתה לא יכול לא לזרום, אתה נוסע עליה. כן, אבל נגיד, נגיד הייתי, אם נגיד הייתי לא מודע נגיד ל... מה טוב בגישה שלו? שאם אתה לומד את הגישה שלו, לא יכול להיות חווה. אתה רואה את הכל כרע, ואז לא יכול להיות חווה. כן, מה אתה אומר? אין מצב שאני, שאדם כאילו ישליך את עצמו למציאות, כאילו... יש מצב, רבי נחמן אמר... רבי נחמן אמר בספר שיחות הר"ן, כשמגיע היום, אני מוסר את כל התנועות שלי להשם יתברך. מה זאת אומרת, אני מוסר את כל התנועות? הוא דיבר על יום שבת דרך אגב, שזה בפוך על הפוך, כאילו הרי ביום שבת, אבל צריך להיזהר לו לעשות עבירות. רבי נחמן אמר, אני כדי לא להסתבך עם לעשות עבירות או זה, אני מוסר את כל התנועות שלי להשם יתברך, שאני מוכן שהכל יהיה לפי מה שהוא רוצה. עכשיו, אז מה הפירוש של הדתי? הפירוש של הדתי אומר, כן, הוא אמר, אני מוכן השבת לשמור שלך. אתה אומר, מה שאתה רוצה, כל מה שאתה עושה, אלוהים רוצה. הוא אמר, אני מוסר את התנועות שלי ושל בני ביתי ושל משפחתי לשם יתברך. אומר, אלוהים, מה שאתה רוצה שאני אעשה, אני מוכן. עכשיו, מה זה נקרא? למסור את עצמך, אבל אם אתה מנסה למסור את עצמך, אתה רק לא זורם במציאות. כי אם אלוהים אומר, לא, אני רוצה שלא תמסור את עצמך. הרי גם להגיד, טוב, אני מוסר את עצמי, אני מבטל את עצמי, אני מבטל את עצמי, רק לא לזרום. להגיד, לא, אני לא מבטל את עצמי, אני הולך לשנות המציאות. גם לנסות למסור את עצמך למציאות ולהתבטל, זה גם כן לא ביטול. אתה אומר, טוב, אני מתבטל. אז אתה לא מבוטל. אתה מתאמץ לא להתאמץ. אז אפילו אין מציאות תיאורטית כזאת? מה? שיש מציאות שקיימת? יש. צורה שקיימת? יש מציאות כזאת, יש. מי נגיד נע לפי המציאות בלי להתאמץ? המציאות. נכון? נכון? או מי שלא קיים. תקשיב. השאלה היא איך בן אדם יכול להגיע למצב שהוא לא מתאמץ בכלל, או שהוא לא צריך להתאמץ לא להתאמץ. תשובה, אם אתה מבלף, אתה לא יכול. אבל אם אתה בתוכך מבין משהו מסוים שהוא גורם לך לא להתאמץ, אז זה קורה מעצמו. אתה צריך למצוא דרך שזה יקרה מעצמו. זאת אומרת, אני רוצה לזרום עם המציאות, ואני רוצה שזה יקרה מעצמו. איך אפשר שזה יקרה מעצמו? אז אחד אומר, לא, אז אני מעכשיו אני זרום עם המציאות, אני זרום עם המציאות, אתה לא זורם עם המציאות. אתה כאילו, כמו מעכשיו תגיד אני חתול, אני חתול, ואתה לא חתול, אתה רק חושב שאתה חתול.
החתול, מה אתה שונה מהחתול? שהחתול לא אומר אני חתול, הוא באמת חתול. אתה צריך להגיד אני חתול, אתה לא חתול. אז מה אתה צריך? אז אתה צריך למצוא דרך להפוך להיות הדבר שאתה רוצה להיות. אתה אומר, אני רוצה לזרום במציאות ושזה יקרה מעצמו. תשובה, אני אבין משהו מסוים, שאם אני אבין אותו, אז כל זמן שאני מבין אותו, מעצמו אני אזרום במציאות. אם אתה נגיד מבין שאין הבדל בין דבר להיפוכו, אז במילא כל זמן שההבנה הזאת יושבת פה, אז במילא אתה לא מתאמץ. הבנת? רגע, ואז יכול להיות שזה... אתה צריך שמשהו שאתה יודע אותו יניע אותך. לא משהו שאתה זוכר אותו, לא משהו שאתה צריך להיזכר בו, לא משהו שאתה צריך לחשוב עליו, משהו שהוא יהיה בטוח, סגור, ושהוא יפעיל אותך. ושאתה לא צריך לשכנע את עצמך כל פעם מחדש שהוא נכון, כי אם צריך לשכנע את עצמך מחדש שהוא נכון, אז עוד פעם אתה מתאמץ לגרום לעצמך להיות במצב מסוים. כי אני לא מבין, כי אם בכל מקרה אני צריך לשנות, כי אני אומר לעצמי, אם בכל מקרה אני צריך לשנות, מה אתה במשחק בכלל? אומר, בכל מקרה אני צריך או ככה או ככה, או ככה או ככה, כי בכל מקרה יש איזה שינוי. לא, אני הולך לפה, אז אני מרגיש את החיסרון, אני הולך להיפך, בכן הלאה. זה עזרימה בעצם, אז מה הטעם כאילו?